שלום חברים, אני זי וזה איתי. איפה אתה? פה. אני הנה הוא. לא. תראו איזה ספינים יש לי. בוא לפה. תראה, הנה הוא. תראה להם את הסקין שלך. אוקיי. תראה, תלחץ על הדיימונד. אוי. איזה ואנחנו בעוד... בפרק. בערוץ החדש שלי, Amazing Gaming IL, תיכנסו. תראה, תלחץ על הטינטי. תלחץ על הטינטי. איזה ואנחנו בשרת, זה לא יודע, ספיישל קראפט. זה שרת לא מקוריים, כי איתי לא מקורי ואני מקורי. בוא. תראה, אתה רואה כאן גנה אחד? אני אפילו זה. ארנה אחד? כן. אוקיי. אוקיי. מה? חכה, 5, 4, 3, 2, 1. פאק. פאק. לא, לא. פאק. יש, נפלת. מה זה רק אנחנו? כן. אין הרבה שנכנסים לזה. לא, נפלתי. אוי, איזה לאג היה לי. אני הולך להכי טוב ללכת. על ללכת, לא לעצור במקום. בשיחה שאני מדבר ככה, פשוט אני קצת מצונן, אז עד שזה יעבור. יאללה, היית זה האחרון נראה לי. לא, יש עוד. לא, עכשיו אני נפלת. תיפול. לא, נפלתי. אל תדאג לי, איתי. אוקיי, תדאג לי. איזה כי נפלתי 2. גם אני. יש עוד אחד ואז זה האחרון. וואי, יש פה מלא. פאק, נו איתי. אופי, מעצבן אחד. אתה באחרון. לא! מה נהיה לי? פה אתה כבר מת. אוקיי, עכשיו לא להסתובב ולעצור. וואו. לא. זה לא אמור להיות פה איזה שיקוי של זה. איפה אתה? הנה אתה. איזה לא אמור פה, איזה להיות שיקוי של זה. של מה? לא, נפלתי. יש! יש! ניצחתי! יאללה, בוא עכשיו לארנה 2. וואי, הם באמצע המשחק. לא, טיפל אייג' זה... איזה שם... שהם באמצע המשחק? אוקיי, אז נחזור לכם. לאן נכנסתי? אופס. רגע. רגע, רוצה גם זה... Hunger Games? עוד מעט, רגע. טוב, יאללה פה. בוא תעבור בשער. אז נחזור אליכם שאנחנו נמצא משהו מעניין. אוקיי חברים, חזרנו ואנחנו עכשיו ב-Hunger Games אם אתם... אל תלחץ על שום דבר. לא לחוץ כן. וואי, אבל אין פה אף אחד. בוא לארנה 1. לכאן. להכי למטה. אוי. למה היא לא יכולה... אוקיי. תכתוב SG ווט. מה זה? לא משנה. S? לא משנה. וואו! עוד 10 שניות. איתה איפה אתה? יאללה! רק זה משעמם שאין פה איזה כל כך זה הרבה. עוד מעט אני אביא לך שרת אחר שיש שם מפוצץ באנשים באנגלים. זה רק אני ואתה, אתה יודע. חד בקשת. איזה מלך אני? אוכל, כמה אוכל. איתי!
ניצחתי. איך ניצחת? זה פשוט. וואו. בוא. טוב, בוא לשבת אחר בקיצר, כי פה משעמם. רגע, למה אני בלי דברים? טוב, תפסיק ואני כבר אביא לך. מה? תפסיק את הזה ואני כבר אביא לך שרת. אוקיי חברים, אנחנו עוצרים כי אנחנו רוצים למצוא שרת קצת יותר טוב עם יותר אנשים. אז בואו נניח שלא אמרתי את זה ושהסרטון הזה לא היה קיים מעולם, סתם. אוקיי חברים, חזרנו ואיתי צריך ללכת, אז אנחנו נשחק בשרת מייפלקס. כי זה היה פרק מבולבל קצת וסיימנו 5 דקות רק, אז... וואו, שינו את זה. זה לאחד שבא. רגע, אז אני צריך לחזור אליכם כדי שאני אמצא את הגרסה הנכונה. אוקיי, שלום חברים, חזרנו. למה זה דפוק לי? זה על הפרצוף שלי. רגע, וסורי אם אתם לא רואים את זה. רגע, עדיין אפשר להרים מישהו. אוקיי, זה נעלם בלי ששמתי לב. Game menu, יופי, הוסיפו. אוקיי. בואו. יוגנט. איך אני אוהב את זה. אממני. זה שכחתי להגיד לכם שזה גרסה של החדשה שזה... מה זה? רגע. היי. אוקיי. למה אני הנטרס? אני רוצה הנטרס. לא, אני רוצה... יו, דו, הנטרס טים. הנה אנחנו, יפי. שנייה, אני קצת... פאק. לא סובל שעושים לי את זה. This is Sparta! This is fucking Sparta! Die!
כמעט הרגתי אותו. לסגת! Fuck yeah! נו פאק כבר, די. אאו, באם! איזה פחדנים. וואי, זה מעצבן אותי. ומצטערים, יש אנשים של הפלאפון שלי ואין מה לעשות, אני מחכה להודעה מאוד חשובה של מישהי מהזה. Yeah! Iron Axe. Iron Axe. איך ידעתי? יאללה, כמה זמן צילמנו? 13 דקות, בסדר. זהו, אני מצטער אם לא רואים את החלק הזה של המסך שלי, כי אתם לא רואים את הזה שלי, נכון? זה כי ככה זה יצא. זה בסרטון הבא אני אסתדר את זה כבר, כי זה היה משהו בלתי נסבל. גם צילמתי סרטון בזה אחר, במשחק אחר. שלום שלום, מה קורה חזיר? או שאתה לא באמת חזיר, אה? אני זיו, מגלה החזרים. Yeah. היידה רונג את הגיים, ואני ידעתי שהוא פה. או איזה מגניב ששמו את זה פה. יש. וואו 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 וואו. אוקיי חברים, you found 5 TNT, you found 5 TNT,